No, am zis că trebuie cu lampa mai ieftină. Mai ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו ממצוותיו וציוונו להניח תפילין אמן שיננתם לבניך ודיברת בם ושבתך בביתך ובלכת בדרך ולעבדו בכל לבבכם ובכל נפשכם ונתתי מטר ארצכם ביתו יורה והאדמה לא תיתן את יבולה ואיבדתם מהרה מעל הארץ הטובות לטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך והיה מזוזות ביתך ובשעריך התפילה לא מתקיימת, אפילו שלא תתפלל מקומך חשוב וממלא מקום. היושר והאמונה שיש בך והנתינה נותנת לך סיפוק, כוח ורצון להמשיך בדרך נכונה והכל יזרום ויגיע למרום. סבתא שברכה את אייל. אתה לא בן דוד, אתה כמו חבר שמשחק איתי כל הזמן וכיף לשחק איתך. וכל התחרויות שלנו אני מנצח והיה אפשר לבקש בן דוד תודה מהזמן הזה ב-1970 אומרים אני רוצה קסטות ומה זה קסטות? זה גם ישן תודה רבה בני ובני בנות שם טוב ואין על סבא סירל חבר'ה מה זה תודה ריגשתם אותנו מאוד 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 שנזכה לשמחות ושנזכה לשמח יא בקרוב אצלנו להתראות תודה רבה רבה רבה